פרק זין. ויהי בשנת ארבע לדריווש המלך, היה דבר אדוני אל זכריה בארבעה לחודש התשעי בכסלו. וישלח בית אל שר עצר ורגם מלך ואנשיו לחלות את פני אדוני. לאמור אל הכהנים אשר לבית אדוני צבאות ואל הנביאים לאמור, האבכה בחודש החמישי, הנזר כאשר עשיתי זה כמה שנים. ויהי דבר אדוני צבאות אלי לאמור, אמור אל כל עם הארץ ואל הכהנים לאמור, כי צמתם וספות בחמישי ובשביעי, וזה שבעים שנה, הצום צמתוני אני, וכי תאכלו וכי תשתו, הלא אתם האוכלים ואתם השותים. הלא את הדברים אשר קרא אדוני ביד הנביאים הראשונים, בהיות ירושלים יושבת ושלווה, ועריה סביבותיה, והנגב והשפלה יושב. ויהי דבר אדוני אל זכריה לאמור, כה אמר אדוני צבאות לאמור, משפט אמת שפוטו, וחסד ורחמים עשו איש את אחיו. ואלמנה ויתום, גר ועני אל תעשוקו, ורעת איש אחיו אל תחשבו בלבבכם. וימאנו להקשיב, ויתנו חטף סוררת, ואוזניהם הכבידו משמוע, ולבם שמו שמיר משמוע את התורה ואת הדברים אשר שלח אדוני צבאות ברוחו ביד הנביאים הראשונים. ויהי קצף גדול מאת אדוני צבאות. ויהי כאשר קרא ולא שמעו, כן יקראו ולא אשמע, אמר אדוני צבאות, ואסערם על כל הגויים אשר לא ידעום, והארץ נשמה אחריהם מעובר ומשב, וישימו ארץ חמדה לשמה.